התיאטרון הינם בימים א' עד ה' בין השעות 9 בבוקר עד 7 בערב, בימי שישי מ-9 עד 1. במוצאי שבתות ובכל ערב החל מהשעה 7 בערב, המחירה להצגת אותו ערב בלבד. לנוחיותכם ניתן להזמין כרטיסים גם באתר האינטרנט של תיאטרון החאן בכתובת www.khan.co.il. תודה. נעמתם למרכזני. הוועדה הממשלתית לחומרים מסרטנים קבעה שבנזין גורם לסרטן. באתר preventcancer.com. כמה משרדים ממשלתיים בחוץ לארץ ממליצים ציבור רחב להפסיק להשתמש לחלוטין בחומר כביסה סינתטי, בחומר ניקוי סינתטי, במיוחד האקונומיקה, לחזור לעידן שהייתה רק לפני 70 שנה, להשתמש אך ורק בחומרים טבעיים, כמו חומץ, אבקת סודה, מים חמים וכו'. באתר C כמו cat, 2 I כמו ישראל, N כמו נתניה.org. כבר בכמה בתי חולים, מוסדות ציבוריים, עירוניים וממשלתיים בצפון אמריקה, נאסר כניסה לכל מי שלובש ריח בושם, deodorant, aftershave, מי קולון, פור מחצית, מסער וער, ושאר קוסמטיקה, מוצאים אלה מכילים תרכובת נפט, שהארגון הבריאות העולמי של האו"ם קבע שבנזין גורם לסרטן. עדיף להשתמש בשמן זית או בשמן צמחי אחר. באתר ewg.org. 125 ערים בקנדה חיקקו חוק עזר עירוני לאסור לחלוטין שימוש בקוטלי חרקים, קוטלי עשבים, אפילו נאסר אותם קוטלים שקיבלו אישרם מצד הבריאות או משרד איכות הסביבה קודם לכן. חייבים לזכור שסייקלון B, לפני שהשתמשו בו על בני אדם במחנות ההשמדות של הנאצים, בעצם היה חומר הדברה. השתמשו בו במטרות הגניות, מצא בבית החושת פייבן שפורשו בגרמנית צבע וציוד. באתר Beyond Pesticides, בסוף.org, אפשר לקבל אמצעים זולים, יעילים, אבל לא רעילים, לטפל בדשא, בחרקים, BEYON כמו נתניה, D כמו דל, T כמו פתח תקווה, ES כמו סם, T כמו תום, IC כמו קט, ID כמו דל, ES, beyondpesticides.org, באתר B כמו פתח תקווה, REVEN כמו נתניה, T כמו תום, CANCER, preventcancer.com.
ברצונך להשאיר הודעה, הקש 2. למרכזנית, הקש 0. לסיום וחזרה לתפריט הקודם, הקש כוכבית.